אז בעולם של הרנטלים והפליפים, מה שמניע את העסק זה כסף. מי שמביא את הכסף זה בדרך כלל המשקיעים. אז בוא נדבר על סוגי המשקיעים שיש בתחום הזה. כן, בעצם משקיעים זה, כמו שאלברט אמר, זה הצד הארי. ודרך אגב, אוף דה רקורד, ליאור אמר לך את זה, ודווקא אני מאוד אוהב את המשפט הזה, והוא נכון שהמשקיע הישראלי בכללי מבין בנדלן בארצות הברית הרבה יותר מהמשקיע האמריקאי. אוקיי? כי הוא הרבה יותר מפחד מזה, זה רחוק ממנו, מבחינתו זה השקעה וירטואלית, תזכרו את זה, for good. בואו נדבר על משקיעים על קצה המזלג. יש משקיעים שהם נכנסים להשקעה, קחו את הכסף, סומך עליכם, אתם תקבלו את ההחלטה. אוקיי? יש משקיעים שנכנסים לך לצד הקיצוני, נכנסים לך לעסק ומחליטים איך לנהל לך את העסק. אתה תעשה ככה, וזה לא צריך לקחת יותר מ-10 ימים, או זה לא צריך לקחת יותר מ-3 שעות, למה אתה לא חוזר אליי? כל הדברים האלה, זה אני קורא לזה משקיע שהוא רואה את עצמו כשותף של העסק, ומקבל החלטות של העסק, צריך להבין, כמו שאתה מגיע למסעדה, אתה לא הולך לטבח, יש לך את המלצר, מקסימום אתה מגיע למנהל אם יש לך בעיה, אתה לא נכנס למטבח, אותו דבר פה. יש את ההיררכיה של העסק, אתם בניתם את העסק הזה, ותקפידו שלפי העסק הזה ולפי הקווים המנחים האלה תעבדו. טוב, אז בעצם זאת הדוגמה של מישהו שהוא קיצונית. לא מעניין אותו, וקיצונית מעניין אותו יותר מדי. נכון. יש משהו באמצע? כן, אז בוא ניקח את הרוב הכולל. הרוב הכולל זה אנשים שהם באמת אנשים שרוצים שהכסף שלהם יעבוד. הם נכנסים בהבנה עם המון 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 חששות, שגם פה יש לנו בעצם מנעד של משקיעים כאלה שפחות מפחדים, כאלה שיותר מפחדים, כאלה שיש להם כסף, כאלה שפחות יש להם כסף. רוב המשקיעים נכנסים, רוצים בעצם שהכסף שלהם יעבוד, תנו להם כמה שיותר מידע, תפנו להם כמה שיותר זמן, שיבינו מה זאת ההשקעה, ומשם בעצם אתם יכולים להיכנס אתם להשקעה טובה. קחו בחשבון שצריך המון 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 סבלנות. בסדר? אוקיי. בוא נמשיך. עכשיו, מה חשוב לזכור כשעובדים עם משקיעים? אוקיי, כשעובדים עם משקיעים שבעצם הכסף הוא לא כסף שלכם. אוקיי? ולזכור יותר חשוב שלכל בן אדם, כל משקיע הוא בעצם בן אדם שיש לו חיים. חיים פרטיים, והרבה פעמים צודק, בן אדם בכביש יכול לכעוס עליך, לצפצף לך, אפילו שלא עשית שום דבר, כי הוא עבר משהו אישי לא טוב. אז תשימו לכם את זה בראש, תזכרו שלא תמיד אתם אשמים. תשתדלו כן להיות עם מעד על הדופק בדברים האלה, ולזכור שאחרי הכל, המשקיע הוא הלקוח שלכם, הוא לא תמיד יהיה צודק אולי בדברים, אבל הוא הלקוח שלכם. תנו לו את מלוא תשומת הלב, תנסו להבין אותו, וללכת איתו ביחד בכל נושא של השקעה, וללוות אותו גם אם אין חוזה בנושא הזה. אוקיי, אז חשוב שתזכרו את זה. אחד הדברים, אגב, שלימדו אותי תמיד בחיים המנטורים שלי, זה under promise, over deliver. תמיד תבטיחו פחות, אבל תקיימו יותר. זה תמיד עושה את האפקט הוואו וההפתעה והטוב, והמשקיעים אוהבים את זה. כן, זה בעצם תנו להם כמה שיותר מידע. נכון. תהיו פסימיים ותספקו את האופטימיות, זה מעולה, אפילו את הריאליות זה נכון. מעולם. עכשיו, אתה יכול לספר מה המפתח למשקיע מרוצה? כן. אז תשימו לב, אנחנו די מדברים על אנחנו כרגע מדברים די בצורה שטחית, אנחנו לא נכנסים לעומק לכל דבר, כי זה יכול להיות סרטון של המון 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 זמן. אבל מפתח מבחינתי, ומניסיון שלי של משקיע מרוצה, זה אחד, לא למכור למשקיע בלחץ את הדברים. שבו איתו, תנו לו את כל המידע, ותנו למידע הזה לחלחל. אל תבואו במטרה למכור, תבואו במטרה להשכיל את המשקיע, לאן הוא הולך להיכנס, ומה זה העולם הזה שאתם עושים, ומה אתם יודעים לספק, מה היתרונות שלכם, החסרונות שלכם, ויכול להיות שתגידו, חבר'ה, אנחנו אחד מיני רבים, אין לנו שום יתרון, אבל זה אנחנו, ואולי תתחברו אלינו יותר מאחרים, שזה גם בסדר. תכירו גם את עצמכם. משקיע מרוצה שהכל יהיה כתוב, מסודר במיילים, שהכל יהיה כתוב בוואטסאפים, שאפילו שיחות מוקלטות זה מעולה, כי אנשים יש להם זיכרון סלקטיבי, גם לנו, לכולנו יש זיכרון סלקטיבי. יש מחקר רציני שעשו על זה, מישהו שהתעסק בנושא של משטרה בארצות הברית, על נושא של עדי ראייה, והוא הסביר כמה בעצם אנשים זוכרים מה שהם רוצים לזכור, והוא הוכיח מבחינה משפטית והמעשית, הלכה למעשה, שבעצם הם לא זוכרים באמת מה שקרה בפועל. אז חשוב שתשימו את זה בראש, זה לאו דווקא בקטע של להוכיח מי צודק, מי לא צודק או מה, בקטע משפטי, בקטע של להוביל את ההשקעה בצורה נכונה, כי בן אדם עכשיו זוכר משהו, עוד חודש הוא יזכור טיפה משהו שונה. כמו שאלברט נתן דוגמה. היה איזה מקרה שדיברתי עם לקוח, ודיברנו על זה שלוקח לבנייה להתקיים בין 6 ל-8 חודשים, מבחינת הלקוח הוא שמע 6 חודשים, מבחינתו אין 8 חודשים. וזה דברים שקורים, זה בסדר גמור, אבל צריך, ברגע שזה דברים האלה כתובים מול הלקוח, אז אנחנו במצב, זה לא כדי לנסות להוכיח אותו, אלא כדי לנסות להרגיע אותו, זה בסדר, זה קורה, זה חלק מהדברים שגם דיברנו עליהם, הנה, אתה רואה שפה אמרתי לך את זה, אז זה בצד הזה. זה דבר ראשון, שהכל יהיה כתוב, שהכל יהיה מסודר מהבחינה הזאת. דבר שני, לתת תשומת לב ללקוח. מחפש אתכם, זה בסדר אם אתם לא עונים, שלחו לו הודעה, או לא שלחתם הודעה, תחזרו אליו.
תמיד תחזרו אליו. אני יודע שאומרים לפעמים, אתה לא תמיד יכול באמת להיות זמין, אבל אתה תמיד תחזור. תחזרו. יש בעיה, תגידו להם, חבר'ה, לוקח זמן לטפל, אני אטפל לכם בדברים. לוקח זמן יותר ממה שחשבתם, תעדכנו שלוקח לכם זמן לטפל. זה בסדר. צריך להבין שיש את הצד של ארצות הברית. אתה יכול לבוא עכשיו, כמו שעכשיו יש לי משקיעים שרוצים, מה שאני אומר להם, חבר'ה, זה קריסמס. כרגע כמעט ולא עובדים שם, אז אין לי תשובות לתת לכם, אז אנחנו נחכה לתחילת שנה. וזה בסדר, וזה מובן, אז אני אומר, זה גם דבר חשוב. דבר שלישי, כיוון שציינתי שיש בעיות לצד השני, תנסו לתת גם פתרונות. קורה שמשקיע נכנס לקשיים כלכליים, תנסו לעזור לו למכור את הנכס, להביא את הכספים. תנסו לתת, להיות, לצאת קצת מחוץ לקופסה, ולתת להיות קצת יותר יצירתיים. גם אם אתם לא מרוויחים מהקטע הזה. נכון. מאוד חשוב. זה דבר ש... וגם אם אתם לא מרוויחים, דרך אגב, המשקיעים לא תמיד יעריכו את זה. אתה רוצה את הכסף מהכיס שלך, זה בעיה שלך. הם יראו את זה ככה, וזה בסדר, תחליטו אם אתם עושים את זה. אם אתם עושים את זה, אל תצפו שיבואו ויתפחו לכם על השכם ויגידו תודה. תעשו אתם מהצד שלכם את המקסימום שאתם יכולים בצורה הטובה ביותר, אז אתם לא תרגישו רע אם משהו לא עשיתם בסדר. וכן, המשקיע בדרך כלל כן רואה את הדברים האלה ואומר, אוקיי, זה מעולה. והדברים האלה, הנקודות האלה שציינו, יהפכו את המשקיע ואותכם למרוצים יותר, והמערכת יחסים תהיה יותר טובה. אוקיי? בסופו של דבר, אגב, ברגע שהמשקיע מרוצה, ואנחנו די מכירים את זה מהלקוח הישראלי, ברגע שהמשקיע מרוצה, הוא יספר לחבר שלו. ברגע שהמשקיע לא מרוצה, כל הארץ תדע. יפה. וזה מפעיל אותנו לנקודה האחרונה, שאנחנו רוצים לדבר, וזה נושא של תעשה, אל תעשה, ומה הנורות האדומות שצריכות להידלק לכם בנושא של משקיעים. ואני אתייחס לנושא של משקיעים. אז כמו שנתתי את הדוגמה הקיצונית של המשקיעים, אז תזכרו שיש משקיעים שהם אומרים, אני עשיתי ככה ואני יודע ככה ואני עושה ככה. תהיו מאוד מאוד קשובים למשקיעים שלכם. ולמה אני אומר את זה? כי הרבה פעמים אנשים בטוחים שהם עשו, וגם אם יש להם ניסיון, אין להם ניסיון בשוק שלכם עם האנשים שלכם. וצריך להבין, כל מקרה הוא לגופו. אל תיתנו לאנשים לשנות לכם את העסק. אתם יכולים להגיד להם, אני מוכן לנסות לעשות את זה, אבל אתה צריך להבין, ככה אנחנו עובדים. אם זה לא טוב, אז בוא לא נעשה את זה. אל תכניסו אנשים בכוח לעסק שלכם כמשקיעים. אל תחטפו את הלקוח בכוח, כי הלקוח הזה אחרי זה יש לו ציפיות, ואם הלקוח הוא לקוח גם קשה, אתם צריכים לעמוד בציפיות האלה, ואם לא, הוא לא יהיה מרוצה. אוקיי? אז זה, נקרא לזה, נורה אדומה שצריכה להידלק. משקיע, אני קורא לזה המשקיע שיודע יותר טוב מכולם, ולא רוצה גם ללמוד, ולא רוצה גם להקשיב. תהיו מעט על הדופק, האם הוא שם, אם הוא שם, אני אישית ממליץ לו לעבוד איתו, החלטתם לעבוד איתו, תהיו יותר זהירים. זה הכל מהבחינה הזאת, ואני נגד גם לעשות השקעות בכוח. אדם שאתם רואים שהוא לחוץ כלכלית, אתם תגידו לו, אתה כרגע, לדעתי זה לא נכון שתקנה את העסקה הזאת, תיכנס לעסקה הזאת, בוא נהיה עם הדלת אופק, נהיה עם בקשר, ולאט לאט אנחנו יכולים בעצם להתקדם איתו לדברים השקטים יותר בשבילו לפחות. אוקיי? זה דבר... זה הסרטון, זה עשינו סרטון הזה כמובן, כל החסמים והדברים שיכולים להיות לא הטיימינג הנכון עבור המשקיע להשקיע. נכון, אז אותו סיכום של מקודם, תאמינו במה שאתם עושים, תהיו נאמנים לעצמכם, תהיו כל הזמן במגמת למידה, זה סוג של קואוצ'ינג, אבל זה ממש נכון, תהיו כל הזמן במגמת למידה, ותבינו שאתם עושים טעויות וזה, ותעשו טעויות, ותמיד יהיו את הדברים האלה, תנסו לראות איך פותרים את הטעויות האלה, תנסו ליהנות כמה שאפשר מהטעות הזאת בשביל להבין מה לתקן, כי כשהטעות קרתה, אתם לא יכולים לחזור אחורה. אז תגידו, אוקיי, עשית טעות, במקום להיכנס לפאניקה, בוא נראה איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת, ואיך אנחנו מתקדמים איתה קדימה. זהו חברים, תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן. מה שהוא אמר.